מספיק שידליק כך שנוכל כולנו לשמוע. אנחנו נמצאים למחרת יום הקדיש הכללי, ולכן גם נבחר המועד הזה של הסיור לתאריך הקרוב ביותר לאותו יום. אני מראש אומר, אני יודע שחלק מהנושאים שאנחנו נעסוק בהם לאורך היום זה לגעת בקצות העצבים הגלויים של העם שלנו. כי אחד האמרות ששרתה בארץ הייתה שעד משפט אייכמן לא דיברו על השואה, וממשפט אייכמן לא הפסיקו לדבר על השואה. וככל שנלך היום במסלול שלנו או במסע הזה, אנחנו נראה שאנחנו יותר ויותר פעמים נוגעים בפולמוסים שונים שהיו ושעניינם זיכרון השואה, הנצחת השואה והמחלוקות הגדולות שקראו את במרכאות העולים החדשים או שארית הפליטה שעלתה לארץ והיישוב שהיה כאן לפני זה. מלכתחילה הסיור הזה אמור להיות יום שלם, כשיש לו שני אתרים קודמים. האתר הראשון זה רמת רחל, והיום בהמשך היום אני אקשור לכם למה, והאתר השני זה הר ציון. ואנחנו, כיוון שעמית אמר לי שאם אנחנו נתחיל בהר ציון ונלך לכאן למרכז העיר נצטרך לעשות גם הבדלה, אז בחרנו את הנקודה הזו שהיא בעצם צופה לכיוון הר ציון. כי בהר ציון אנחנו יודעים, הר ציון היה דבר שצפו בו כאילו וראו את מקום המקדש והכותל, זה היה קבר מעל קבר דוד. והמקום הראשון זה מרתף השואה. מרתף השואה זה המקום הראשון שבו מישהו ביקש להנציח את השואה. שזך, שמואל זנדוויל כהנא, לימים מנכ״ל משרד הדתות, האיש שפרסם את המסורת של קבר דוד, האיש שהיה מסמן עם ברזלי זווית קברים בגליל של מרדכי ואסתר, אביי ורבה, רבי יהודה נשיאה, בא ואמר שהמקום שצריכים להנציח בו את השואה זה מקום שנקרא מרתף השואה. עכשיו אני לא אסוף מה קורה בתוך מרתף השואה, כי לפני שנה היה סיור של עמיתים למרתף השואה, אבל אי אפשר בלא כלום. ולמה? כי כששזך בא ואומר למה אני בוחר את המקום הזה, אז הוא אומר, קודם כל יש פסוק בעובדיה. הפסוק בעובדיה אומר, ובהר ציון תהיה פליטה. ומה שיש לנו כאן זו שארית הפליטה. כל אותם שרידים, כל אותם אלה שבאו, יש להם את המקום שבו הם ינציחו. ולכן הוא בא והוא אומר, המקום הזה זה המקום שבו אנחנו ננציח את השואה. לא מוזיאון ולא שום דבר, אלא מקום להנצחת השואה. ובמקום הזה מגיע בשלב מסוים הרב הרצוג ומביא אפר מפולין, ומתחיל הפולמוס הגדול איפה יהיה האפר, האם הוא יהיה במרתף השואה או שהוא יהיה במקום שהולכים לעשות אותו ביד ושם, שהוא מתחתית להר הרצל. ומה החשיבות של העניין הזה? לקשור את הר הרצל עם יד ושם, השביל המחבר, שזה מביא לזה. זה אחד הפולמוסים הראשונים שקיימים. לא רק זה, אלא שככל שהזמן מתקדם, והכנסת בינתיים בתחילת שנות ה-50, ב-1953, מעבירה את החוק של הקמת יד ושם, הפולמוס הזה הולך ומתגבר. כי במרתף השואה, למי שזוכר, יש 2,500 מצבות קטנות של קהילות. כשמקימים את יד ושם בשחזור הגדול שלו, בשינוי הגדול, יש את בקעת הקהילות, מעל 5,000
קהילות שקיימות. אם לא די בכך שמתחיל ויכוח על הדבר הזה, בכניסה למרתף השואה מציבים דמות של ילדה. והילדה היא ילדה שבאה לסמל את ששת המיליונים שהיו, אבל בעיקר את המיליון וחצי ילדים, שזו התמונה, הפסל שלה, ילדה שהלכה לברגן בלזן עם מזוודה. וזה עומד בכניסה למרתף השואה. חולפות השנים, ויום אחד האוצרת הראשית של יד ושם אומרת, אני רוצה לפתוח תערוכה שמיים בלי כוכבים, לקחת חפצים שילדים לקחו איתם בשעת בריחתם. ולאט לאט אוספים, והמוזיאון מתחיל לקרום אור וגידים עם כל מיני פריטים. ויום אחד נודע לה שאדון לסינג בארצות הברית מחזיק איזשהו דובי. את הדבר הזה קוראים לו פרד לסינג, לבעלים של הדבר הזה. ואז היא פונה אליו, אל אדון פרד לסינג, והיא אומרת לו, תשמע, אנחנו פותחים פה תערוכה של כל מיני חפצים שילדים לקחו איתם. ורציתי לשמוע קודם כל מה הסיפור שלך, ודבר שני, אם תהיה מוכן לתת לנו את הפריט הזה. ואז הוא מספר, הוא יליד אמסטרדם, היה לו אח, אמא שנראתה כמו ארי, ואבא היה חוסית. והאמא לקחה אותו ואת אחיו, וכל יום הייתה באה לבדוק בבור שהם נמצאים, ואחת לשבוע הייתה מעבירה אותם כל אחד מהם למקום אחר. הוא בחר, כשהוא יצא מהבית, לקחת איתו את הדובי הזה. וזה מה שהיה לו בתיק. והוא מספר לה שבמסגרת זה כל יום הוא היה מדבר עם הדובי, היה מספר לדובי. יום אחד האמא מגיעה והראש של הדובי קרוע. ואז מה היא עושה? היא חותכת את הכיס של פרד מהמעיל ויוצרת ראש חדש, ולכן הוא בצבע אחר. אומרת האוצרת הראשית, אם ככה, זה באמת מוצג שחשוב להביא אותו ליד ושם. אז הוא אומר לה, תשמעי, אני צריך להתייעץ עם הדובי. טוב, אחרי כשבוע היא מקבלת טלפון, אומר לה, החלטנו לשלוח לך את הדובי. ואז באמת לוקח שבועיים שלושה, מגיעה קופסת קרטון גדולה, והיא פותחת את זה, ויש הדובי. עכשיו, כדי שלא ניתה, גודלו של הדובי הוא שיבר. זה גודל הדובי שהיה איתו. ומכניסים אותו למוזיאון, הוא מקבל שם המונליזה של יד ושם. אבל הכי חשוב בכל הסיפור הזה, אדון פרד לסינג הוא פרופסור לפסיכיאטריה, אחד מגדולי הפסיכיאטרים בארצות הברית. זאת אומרת, אותה שריטה, אותו זה שהוא מדבר, הולכת איתו הלאה. פתחו נקודה לזכר ילדים פה, נקודה לזכר ילדים פה. התחרות היא באיזשהו מקום הייתה תחרות לא סמויה. אבל הוויכוח הנוסף שקיים בעניין הזה, זה בכלל על מהות התאריך. אנחנו כולנו יודעים, ממשלת ישראל, הכנסת החליטה בזמנו, בחקיקה, שיום השואה והגבורה, גם השם הזה עוד נתייחס אליו בהמשך, כי בהתחלה החוק לא היה נקרא כך, זה כבזיים בניסן. לקראת הדבר הזה, כבר באו ואמרו, מה זאת אומרת? הוויכוח הגדול שהיה בין יוצאי הונגריה היה מה התאריך שהיא קבעה. ולמה? יוצאי הונגריה באו ואמרו, לנו יש שתי אסכולות. האסכולה החרדית
שבאה ואמרה, עושים את זה בכף בסיוון, כי כף בסיוון זה תאריך שבו בפרעות תח ותח, חמניצקי, יש במסעי הצלב בתאריך הזה, זה נקבע כבר כיום, ולכן חדש אסור מהתורה. לעומת הוא באו חלק מיוצאי דריה ואמרו, לא, המועד שצריך להיקבע זה תאריך שבו הנאצים כבשו את הונגריה, וזה היה באדר, ולכן באדר צריך לקבוע את היום הזה. אם לא הספיק, בשנת 50 או 40, סוף 49, מועצת הרבנות הראשית קובעת את עשרה בטבת. ולמה? תחילת החורבנות, תחילת הכל, באים לקבוע את המועד הזה. ואז נולדים לנו שני תאריכים חדשים. תאריך אחד, זה תאריך שבגין מציע בזמנו כראש ממשלה לקבוע את זה בתשעה באב, וההצעה הזו לא מחזיקה מים אפילו כמה ימים. והתאריך הנוסף שמדברים עליו זה ה-27 לינואר, זה היום שהאום קבע אותו כיום השואה הבינלאומי, ביום שחרור מחנה אושוויץ בירקנאו. אנחנו עומדים בוויכוח עוד לפני משפט האחמן, עוד לפני הכל, גם על המועד, גם על המיקום, שאלה דברים שאנחנו צריכים להבין, אלה דברים שטמטמו כאן במקום. ואופרה אחת בהר ציון. האופרה השנייה בהר ציון, ברגע שאנחנו יוצאים ממרתף השואה ויורדים את סמטת שזח, חוצים את דרך האפיפיור, נכנסים לבית הקברות הלטיני. בבית הקברות הלטיני קבור אוסקר שינדלר. עכשיו, את המצבה שלו אי אפשר לפספס. גדולי האדמו"רים היו שמחים לראות שיהיה להם כמות אבנים כזו שיהודים שמגיעים ומניחים אבן על, על הקבר. ואוסקר שינדלר, זה היה ויכוח מר ונוקב האם לתת לו את עיטור חסיד אומות העולם. אבל בואו נתחיל רגע את הנושא כסדרו. אני מניח שרוב הציבור ראו את הסרט רשימת שינדלר, ואם אני אתמצת ב-90 שניות את הסיפור של אוסקר שינדלר, הסיפור הוא כזה שבמהלך 44 מגיע אדון שינדלר, איש אס-אס, יליד צ'כיה, מגיע לקרקוב במטרה אחת ויחידה, לעשות הון על חשבון היהודים. הוא היה אופורטיוניסט ונכנס לאחד העסקים, עסק שהיה בפועל תת מחנה של המחנה פלאשוב של קרקוב. לימים הוא משתלט עליו, ובסופו של דבר כשאמון גט, שהיה המפקד של פלאשוב, מתחיל לחסל את פלאשוב, הוא קונה את היהודים בכסף שהוא עשה מהיהודים, הוא קונה אותם ומעביר 1,100 יהודים, מעביר אותם למפעל שהוא בונה בברילנץ בצ'כיה. תוך כדי כך יש סיפור שרכבת אחת של אנשים נוסעת לאושוויץ, וזה מסתבר לו, והוא נוסע אחרי הרכבת הזו, משחרר, משלם תשלום נוסף, ואנשים מגיעות. כשיורדים לבית הקברות, אז רואים את המצבה שלו. ועל המצבה, מה כתוב? כתוב חסיד אומות העולם. הנה. זו המצבה, ועליה כתוב חסיד אומות העולם. הוא נפטר 9 באוקטובר 1974, נולד 1908. זו המצבה שקיימת, ועל המצבה כותבים חסיד אומות העולם. ועכשיו אני פותח פרק ואני אומר, כל סיפור חסידות אומות העולם, מה אני?
1953 הכנסת מקבלת את חוק זיכרון השואה והגבורה יד ושם, ובמסגרתה מחליטים על הקמת רשות להנצחה והקמת יד זיכרון לחסידי אומות העולם ששמו נפשם בכפם להצלת יהודים. כך כתוב בחוק. אין עוד קריטריונים, אין עוד שום דבר. ב-1964 מתעורר רצון להתחיל להנציח אותם, ומחליטים ליטוע סדרה ביד ושם, סדרת חסידי אומות העולם. וכמובן, כשאחד הראשונים שמזמינים אותו לטקס הזה, זה את אוסקר שינדלר. אלא מה? שמספר ימים לפני הטקס, מעורר אדון יוליוס וימר צעקה גדולה. והוא אומר, מה זאת אומרת? זה היה איש אס אס, אופורטיוניסט, אדם שלא עניין אותו. זה שבסופו של דבר 1,100 יהודים ניצלו, אבל תחילתו מעיד שהוא לא עשה את זה בשביל המטרות האמיתיות, אלא הוא עשה את זה לטובתו. ואז ישנה ועדה שהעומד בראשה הוא השופט לנדוי. תוך כדי הימים האלה מסתבר שכשמתחילה המהומה, אז אומרים לאוסקר שינדלר שהיום הולדת העברי שלו יוצא בכ"ז בניסן, אומרים לו, אל תיטה היום, אומנם באת לארץ, וצריך לומר, עד פטירתו הוא היה 17 פעמים בארץ, אני מרוד היה כל ימיו אחרי המלחמה, הוא מגיע לארץ, אומרים לו, תשמע, בטקס המרכזי אתה לא תיטה עץ. כי התחילה מהומה, התחיל זה, והוא מקבל את זה, ואחרי מספר ימים שהכל שקט, מביאים אותו והוא נוטע את העץ הראשון בסדרה. והשלט כתוב, אוסקר שינדלר חסיד אומות העולם. אלא מה? הוא לא מקבל את המדליה והוא לא מקבל את התעודה. בינתיים מתמנה השופט לנדוי, שעוד היום ניתקל בו בנושא, יושב בוועדה ואומר, בואו נקבע, יש צריכים להיות כללים, והוא קובע שלושה כללים. מעשה הצלה קונקרטי או עזרה בהצלה, הצלה שנעשתה מתוך סיכון עצמי, והמציל לא דרש ולא קיבל תמורה בעד מעשה ההצלה. אומר לנדוי, זו בעיה. יש קולות נגד, ולכן אני נגד לתת לו את האיתור. טוב, מתנגד, ואומר, אם אתם לא מקבלים את דעתי, אני מוכן להתפטר מהוועדה. הוא לא מתפטר, אוסקר שינדלר לא מקבל, והולך לבית עולמו. ותכף אני אתייחס לסיפור הלוויה, כי גם לנושא הלוויה פה בארץ הייתה איזושהי נגיעה מאוד מעניינת. אבל חלוף הזמן, 30 וכמה שנה אחרי זה, לקראת הפרסום של הסרט של שינדלר, שפילברג מתפרסם על הסרט, ובסרט המצבה מצולמת חסיד אומות העולם, ואז אומרים, אוי ואי, פה תהיה לנו בעיה, כי אם איזשהו עיתונאי יתחיל לחפור ויבוא, תראו לי את המדליה, תראו את התעודה, אין. מי יושב ראש הוועדה באותה תקופה? השופט בייסקי. השופט בייסקי הוא אחד מ-1,100 הניצולים שלו, של שינדלר. ואז הוא אומר, אני לא יכול לדון בסיפור הזה. ולמה אני לא יכול לדון? כי אני נוגע בדבר. אבל אז, איך אומרים, ישועת השם כערף עין, אומרים, נכון, 1,100 מופיעים על ברשימה. על המצבה מה כתבו? 1,200. יש עוד 100 יהודים שהוא הצליח לחלץ אותם והביא אותם למפעל בצ'כיה.
אבל הייתה לו עזר כנגדו, אמילי. היא הייתה מבשלת את הדייסה כל יום לכל 1200 האיש במחנה בבריליאנס. אנחנו ניתן לה ולא, אבל על התיק נכתב אמילי ואוסקר שינדלר, והעץ שניתה קודם לכן קיבל שינוי שם, אמילי ואוסקר שינדלר, זה השם שמופיע, ובזכותה הוא קיבל, ואז הכתיבה על המצבה הייתה נכונה. אבל דיברנו על הלוויה, ומי שזוכר את הסרט, אז בסרט, אז בסוף הסרט יש את הקטע שהשחקן והאיש בחיים יורדים יחד לכיוון המצבה ושמים אבן על המצבה, ומאז זה התחיל המנהג הזה. אבל בשעת הלוויה עצמה אמר בייסקי ככה: הכבוד האחרון שאותו חולקים אנו לשינדלר האיש נערך על פי טקס הדת שאליה הוא השתייך. אולם בעניין אחד מבקש אני לנהוג על פי מנהג ישראל. מקובל אצלנו לאחר צידוק הדין לבקש סליחה ומחילה מהנפטר על הפגיעות שפגעו בו בני סביבתו, ואני רואה חובה לבקש סליחה ומחילה מאוסקר שינדלר בשם כל הניצולים אשר בישראל ובפזורות הגולה, לא רק על הפגיעות אשר פגעו בו ביודעין ושלא ביודעין, אלא שלא עשינו די למענו, כמי שמחויבים היינו כלפי מציל ומיטיב מסוגו, והרבה פחות מכפי שהיה ראוי שיעשה לו. ברוך יהיה זכרו. זאת אומרת, זה על הקבר אומר בייסקי בלוויה, כי באותה תקופה לא הכירו בו באופן רשמי כחסיד אומות העולם. ותמיד נשאלת השאלה, מתי הייתה ההקמה? בבקשה? הוא נפטר ב-74. ב-93, חודש לפני שהסרט יצא לאקרנים, הכירו בו. ונשאלת השאלה, מה קרה שב-93 מכירים בו, וב-74 לא מכירים בו? אנחנו השתננו, העולם השתנה. בכל אופן, זה היה רעש גדול מאוד, הסיפור הזה. אבל כל הנושא הזה של חסידי אומות העולם, כל אחד, אני רוצה לנסות להיכנס לנעליים של האדם שהוא המציל. אז אני חושב שבלי מה שכתב חיים חפר לעניין חסידי אומות העולם, אי אפשר שלא לחתום את הפרק. אני שומע את הכינוי חסידי האומות, ואני מנסה. אני מנסה לחשוב על האנשים שנתנו לי מסתור ומחסה. אני מנסה לחשוב ושומע ושואל, לו הייתי במקומם, מה הייתי עושה? אם אני בתוך אוקיינוס של שנאה, מול עולם מתמוטט ובוער, אם אני הייתי נותן מסתור לבן עם אחר, אם אני הייתי מוכן, אם בני משפחתי היו מוכנים, לחיות בפחד מתמיד כזה בתוך הרחוב, בין השכנים, לחלום בלילות את צעדם הכבד והמאיים של התליינים, מוכן להמשיך ולהלך בין מתחי היריות ולהווה הסכינים, בתוך לחשי הרכילות ומלמולי השמורות ותקוות המלשינים, וכל זאת לא לילה אחד, לא חודש, אלא שנים. וכל זאת בלי לבקש שכר מן הקורבנות, רק את לחיצת ידם, וכל זאת רק מפני שאדם לאדם חייב להיות אדם. ואני חוזר ושואל את עצמי עכשיו ומכאן, האם אני הייתי מוכן? בתוך המלחמה הנוראה, הם שעמדו יום יום בקרב, והם הצדיקים שבסדום, שבזכותם העולם לא נחרב. הם בתולדותיו של עמי הרצוח, החנוק, הירוי והמת, היו עמודי החסד והרחמים שעליהם העולם עומד, ובפניהם, בפני גבורתם שהיא עדיין לנו חידה, אנחנו היהודים מרכינים את ראשינו בתודה. חסידי האומות.
של חיים חפר, וזה נכתב כמעט בסמוך לסיפור של ההכרה באוסקר שינדלר. זוהי בעצם התחנה הראשונה שלנו שהייתה צריכה להיות בטף השואה ובבית הקברות הלטיני, ואז היינו צריכים להתחיל את המסע לכיוון כיכר ציון. אבל עמית אמר לי, ושאני לא אתחייב סקילה היום, אחרת לא נגיע עד שבת, נתחיל כאן כזכר למקומות ההם, ואנחנו נשים פעמנו עכשיו לכיכר ציון. מכיכר ציון אנחנו נעלה לכיכר הסוס, ואחר כיכר הסוס זה איפה שהיה ביליד בית פרומין, כנסת הישנה, ומשם למרכז ג'רר בחר, ששם נתייחס לבית העם, וגם מה שקרה אחרי זה בבית הנשיא. אנחנו בדרכנו, יש פה ליד המעליות שירותים בי שרוצה, ואנחנו נתחיל ללכת לכיוון כיכר ציון. קראו את היישוב שישב בארץ הראשון, קשור לפרשת השילומים, והשני מיד ניגע בו. באוגוסט 1948 מגיע מנחם בגין לאחר שחרורו, מגיע למקום הזה, ועל מרפסת מסוימת הוא נושא את נאומו הגדול. המרפסת המרכזית מעל המילה הוסטל. כן. כולם שונים, בגלל יש עוד זמן. מעל ההוסטל יש מרפסת. על המרפסת הזו הוא עומד ומברך את תושבי ירושלים. כל זה פרצה מהשחרור, גם האישי שלו וגם... שחרור ממה? לא אמרת שחרור ממה. ממאסרו. איזה מאסר איפה? אצל מי? אצל בן גוריון? לא בן גוריון. מנחם בגין... מנחם בגין היה אסיר באותה תקופה, וחלק מהתקופה הוא ישב במעצר, חלק הוא ישב כאדם שנכבה. מה, אצל הרוסים זה היה ב-42-3? לא, אתה בא ל-48. 1948 דיבר. כבר אחרי הכרזת המדינה כבר. נכון. אז הוא יושב בכלא עד אז? לא, הוא יושב קודם, אבל אז הוא יכול להגיע לירושלים לראשונה. ואז הוא מגיע באוגוסט 48 לראשונה לירושלים, ונושא כאן את הדרשה הגדולה שלו. היה לו מערכת הגברה? אני לא יודע, הוא לא היה צריך כנראה מערכת הגברה. מה שקורה, מתחיל רחש בחש סיפור השילומים. וכשמתחיל הסיפור הזה של השילומים, עומד מי שהיה שר האוצר בממשלת ישראל באותה תקופה, ביחד עם משה שרת, ומתחילים להסביר למה מדינת ישראל חייבת לקבל כסף מהגרמנים. עכשיו, הגרמנים קראו לתשלומים האלה וידר גוט מחונג, זאת אומרת לעשות טוב מחדש, שזה ביטוי מאוד מכובס במשמעות. ואומר משה שרת, אומר, רבותיי, אנחנו נמצאים עכשיו ברגע קריטי שאנחנו יכולים וצריכים לקבל תשלומים. ולמה? העלייה הגדולה שקיימת, המלאי של מזון, חיטה, סוכר בארץ ולשבועיים הקרובים, אין עוד. גרמניה עוברת באותם שנים את הבום הכלכלי הגדול שלה, והיא מתחילה לעשות הרבה מאוד כסף, והיא רוצה לחזור למשפחת העמים. והאמריקאים והבריטים והרוסים כולם אומרים להם, הדרך שלכם לחזור למשפחת העמים היא דרך אחת בלבד. זו דרך שבה אתם תפצו את העם היהודי. ואז מתחילה מחלוקת, האם להתנהל מסע ומתן ישירות עם גרמניה,
האם באמצעות צדדי ג' גם בן גוריון, גם שרת וגם בגין לא חלקו על העובדה שצריך לקבל תשלום. המוטיב היה הרצחת וגם ירשת, זאת אומרת לא יכול להיות שהם יישארו עם כל הרכוש הגדול ולא יפצו את העם היהודי. על זה לא הייתה מחלוקת. המחלוקת נסובה, בבקשה? המחלוקת נסובה... באיזו שנה? 51-52. המחלוקת נסובה על דבר אחד, האם אנחנו מדברים עם הגרמנים ישירות או באמצעות צדדי ג'. גם האמריקאים, גם הצרפתים וגם הבריטים אמרו אנחנו לא מוכנים לעשות את התיווך הזה, אתם תנהלו את הדבר הזה במישרין. ואז מה שקורה, בינואר 52 מחליט ראש הממשלה בן גוריון להביא את נושא פתיחת השיחות עם גרמניה לאישור הכנסת. אנחנו עומדים מספר חודשים אחרי הבחירות של הכנסת הראשונה, השנייה, של הכנסת השנייה. בגין מקבל 8 מנדטים בסך הכל ושוקל להתפטר מהכנסת. הוא לא מגיע, במשך חודשים ארוכים הוא לא מגיע לכנסת יותר, עד לרגע שבו עולה הנושא הזה של השילומים. באותו יום שנושא השילומים מועלה לפתיחת השיחות בכנסת, מקיים בגין אספת עם גדולה כאן ונואם מהמרפסת הזו. עכשיו, לא הקליטו, אבל למחרת העיתון חירות מביא את הנאום הגדול של בגין, ואני אצטט קטעים ממנו, ואני אומר, אם זה תוספת שלי, אני אגיד שזה תוספת שלי. עכשיו רק תדמיינו לכם את הפאתוס שבגין היה מדבר. בני ירושלים, אזרחי ישראל, הערב עומד לקרות המקרה המחפיר ביותר בתולדות עמנו. בשעה מרה זו נעביר לנגד רוחנו את אבותינו הקדושים, אמהותינו הטבוחות ותינוקותינו שהובלו במיליונים לטבח על ידי השטן שיצא מתחתית הגיהנום להחריב את שארית עמנו. הנה, היום הזה, 4 שנים לאחר התחלת הגאולה, עומד ראש הממשלה העברי ומודיע כי ילך לגרמניה בכדי לקבל כסף, כי ילך בעד בצע כסף למכור את כבוד עם ישראל ולהטיל עליו חרפת עד. הם אומרים, עכשיו סוגריים שלי, מפאי, שקמה ממשלה גרמנית חדשה, שאיתה אפשר לדבר, לנהל מסע ומתן ולחתום על הסכם. לפני בו היטלר לשלטון הצביע עבורו העם הגרמני, בצבא הגרמני שרתו 12 מיליון נאצים. אין גרמני אחד שלא רצח את אבותינו. כל גרמני הוא נאצי, כל גרמני הוא רוצח. אדנאואר הוא רוצח. אדנאואר זה היה הקאנצלר של גרמניה. אך זהו החשבון שלהם, סוגריים שלי, מפאי. כסף, כסף, כסף. בעד כמה מיליונים דולרים עומדת לעשות התועבה. הם יבטיחו אולי להקים סולל בונה חדש, אך זה ימס ויבוזבז תוך זמן קצר. ואיפה הם ייקחו עוד 6 מיליונים יהודים בכדי לקחת כספים מאת רוצחיהם? הם זוהי זוועת הזוועות. נמצא איתנו פרופסור קלאוזנר, אחד מגדולי ההיסטוריונים בישראל, והוא יעיד. האם מאז מעשה פילגש בגבעה נעשתה תועבה גדולה אחרת מזו אצל העם העברי? זאת אומרת, תראה לנו, הוא זורק אותנו לסיפור, ואז הוא אומר משפט כזה: ובזכות הדם ההוא נהפך לראש הממשלה בן גוריון העריץ הקטן והמניאק הגדול שאינו מוסר לעצמו דוח על עומק השואה ועל חומרת הסכנה. זה לא ביטוי שלי, זה ביטוי שלו, שהוא אומר אותו ב... כבר אז. אני מניח שהוא לא בדיוק הבין את המשמעות של המילה הזו, אבל
אבל זה לא הפריע לו. לא, זה לא כמו שאומרים שהיום. אבל שהמשמעות הזאת הייתה אחרת. זה לא משוגע. זה אומר משוגע. משוגע. היום בסלינג להשתלח. צריך לעשות אותו לשבוע. בעוד שעה עומד אני להשמיע את דבריכם לפני הכנסת. אני מדבר כאן בכדי שלא תצטרכו להכין ראש נגד הגויים, ולכן אני אומר לאדון בן גוריון, לא יהיה מסע ומתן עם גרמניה, על זה אנחנו כולנו מוכנים למסור את נפשנו. יהרג ובל יעבור. אין קורבן אשר לא נקריב בכדי לסכל מזימה זו. אדון בן גוריון העמיד שוטרים, ובידיהם, לפי ידיעות שקיבלנו זה עתה, רימונים וגזים מדמיעים את תוצרת גרמניה, אותם גזים שהחניקו את אבותינו, יש לו בתי סוהר ומחנות ריכוז. מאיפה הוא לקח את האינפורמציה הזו? לא יודע, אבל צריך לסגור נתון אחד. סגן המפקח הכללי של המשטרה באותם ימים קוראים לו עמוס בן גוריון. אז עמוס בן גוריון עומד בצד אחד כאן עם הציבור של המפגינים, והוא מבין מה הולך לקרות, כי בגין ממשיך בנאום, ועכשיו הוא זורק עוד פלשבק לאחור. כאשר יריתם בי בתותח, נתתי את הפקודה לו. היום אתן את הפקודה כן. זאת אומרת, על זה יש מלחמת אחים, על סיפור השילומים. ואז הוא ממשיך ואומר, חרם על גרמניה עדי עד, חרם על דורשי שלום עם גרמניה. ממשלה זו שתיכנס למסע ומתן איתה פושעתי. בן גוריון פושע, שרת פושע. הדבר לא יקום ולא יהיה אלא על גופותינו ועל נפשותינו ודמינו. ואתה הרשו נא לי ללכת שם לכנסת, לנסות ברגע האחרון, ומי ייתן והשם יצליח דרכי ויכניס בליבם אמונה, לפחות אצל הדתיים, לבל יקבלו את מיליוני הדולרים בכדי להקים סולל בונה חדש. אולי ירחם השם. לכו אחי ואל תפחדו מרימוני הגזים. תאמרו לשוטרים היהודים, גם אתה יהודי. אין לנו אפשרות להסכים לזה. אל תרימו יד, כי אין אנו נלחמים על לחם. איננו נלחמים נגד קיצוב. על נשמת העם וכבוד האומה אנו נלחמים. נרים כולנו יד ונשבע בשם ירושלים, בשם עולי הגרדום, בשם זאב ז'בוטינסקי. ואם אשכחך חרפת ההשמדה תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי אם לא אזכרנה, אם לא אעלה חרפת ההשמדה בראש יגוני. בני ירושלים, למערכה, על כבוד ישראל ועתידו, כה ייתן וכה יוסיף אלוקי ישראל. זה הנאום שהוא נושא בנקודה הזו. כמה שבועות לאחר מכן הוא נושא נאום בתל אביב, אותו נאום כבר מוקלט וקיים. כאן לא עשו, ולכן עיתון חירות דאג ל... למה מכאן? למה דווקא פה? כי זו הייתה המרפסת המרכזית שהייתה. והכנסת היא, אנחנו תכף נעלה כאן, ברחוב. אבל עדיין, מה זה היה? בית מלון? לא, זה לא היה בית מלון, זה היה בית שאנשים גרו בו, וכאן באוגוסט 48 הוא נשא את דרשת השחרור. זה לא היה מלון עמדורסקי? לא. לא, עמדורסקי הוא למעלה. יש פה קצת מלונות אחרים באזור שאנחנו תכף נתייחס אליהם. כי אנחנו חייבים להתעסק לעוד נקודה אחת. אחרי הנאום הזה, הקהל באמת הולך לכנסת ופורץ? עולה כאן, נכון. הקהל הולך ל... הולך לשם, יש זריקת אבנים, אנחנו תכף נגיע שנגיע למקום ההוא. הערה אחת לגבי מנחם בגין, 1977 הוא נבחר לראש הממשלה, ואחד העיתונאים שמוציא לו את הנאום הזה, שגרמניה לעד מוחרמת, והוא שואל אותו, אדוני ראש הממשלה, מחר בבוקר ייגש אליך השגריר הגרמני בארץ, או איזה נציג שזה, וישית לך על מה יהיה. אומר בגין, בלי להתבלבל, אני אנהג כמו שראש ממשלה יהודי צריך לנהוג. וזהו, עכשיו כל אחד שיבין את מהות התשובה. ומה הוא עשה בפועל כשהוא פגש לסגרים? בפועל אני לא שאלתי אותו. לא, אנחנו יודעים, מן הסתם. שאלה, כנראה שלא תלמור. כנראה שלא תלמור. ראש ממשלה יהודי או ישראלי? ראש ממשלה יהודי הוא אומר, אין מה עשה בין. יחסים דיפלומטיים.
נשיא גרמניה, הקשר בצעות את גיבל, ודאי שכן. הרי אחד הביטויים שלו בכנסת, הרצחת וגם ירשת, הם גם יישארו עם הכסף, לא אומר, אבל אנחנו לא נהיה איתם בקשר ישיר. טוב, הנקודה השנייה... ברשותך, אני תמה על זה שהרוסים אמרו לגרמנים שכדי לקבל רהביליטציה הם צריכים לעבור דרך היהודים. זה נקרא לי מוזר, מה גם שהם שולטים במזרח גרמניה. בוא נאמר, מלמדי כך שמעתי, ובוודאי כשבכתבי שרת מופיע הסיפור של אנגליה, צרפת וארצות הברית. הם מופיעים. שזה היה הקשר. טוב, הנקודה השנייה שאנחנו עוסקים בה פה קשורה לבניין הזה שהיום קוראים לו האיגוד הארצי למסחר. בתחילת שנות ה-50 קוראים לו מלון הר ציון. הבעלים שלו קסטנר. קסטנר, לא? לא. מלכיאל גרינוולד. מלכיאל גרינוולד מיודענו הוא הבעלים של המלון, מלון בין 10 חדרים, והוא אוהב לכתוב, היום קוראים לזה פשקבילים, הוא אוהב לכתוב ניירות עמדה ולחלק אותם. וכאן לא רחוק, ברחוב אגרון, יש משרד המסחר והתעשייה יושב, שהדובר שלו זה אדון קסטנר, שכבר מדברים שהוא רוצה להתמודד לכנסת ולקבל תפקיד בכיר. ואז כותב אדון גרינוולד, כותב באלון מספר 51, זאת אומרת הוא היה אדם יצירתי, הוא היה כל שבוע כותב נייר עמדה. ואז הוא כותב כך: זה 3 שנים אני מחכה לרגע זה כדי להביא לדין ולשפוך בזיון הציבור על רודף קריירה זה, על אדון קסטנר, הנהנה ממעשה השוד והרצח של היטלר, על יסוד תחבולותיו הפליליות, ובגלל שיתוף פעולה עם הנאצים, אני רואה אותו כרוצח בעקיפים של אחי היקרים. מי הוא כיום הדובר של משרד המסחר והתעשייה? מי הוא מלחך פנחתם של מנהיגי מפאי? מי הוא הקריין בהונגרית וברומנית בכל ציון לגולה? מי חטף לידו את הנהלת העיתונים ההונגריים של מפאי? ובכן, זהו דוקטור קסטנר, הרפתקן פוליטי במלוא מובן המילה, המונע מכוח שיגעון גדלות חולני. דוקטור קסטנר, בגלל מי ועל חשבון מי נסעת בשנת 1946 בסתר וכגנב בלילה לנירנברג כדי להשתתף במשפט פושע מלחמה הגדול ביותר בתולדות העולם, והפעם כעד סנגוריה לטובת אס-אס אוברשטימנהר קורט בכר, רוצח ושודד שניצל את אחינו בהונגריה ומצץ את דמם? קורט בכר, היועץ הכלכלי של הגסטאפו, מדוע הצלת אותו מעונש המוות הראוי לו? טסת לנירנברג כדי להציל את חייו של פושע מלחמה ורוצח המונים של היהודים. מה הניא אותך לכך? איזה הסכם ג'נטלמני היה בין הרוצח בכר והאיש שאותו אני מאשים בשיתוף פעולה עם הנאצים? ואת קסטנר זה ימצא מפאי אל חיקה ואף הציבה אותו ברשימת מועמדיה. שומו שמיים, מעשיו של קסטנר בבודפסט עלו בחייהם של מאות אלפי יהודים. אנו תובעים חקירה ציבורית בלתי מפלגתית ובלתי פוליטית. קסטנר חייב להיעלם מקרב החברה והפוליטיקה. אנו נעמיד את העניין על סדר יומו עד שיבוא קץ למעשה הרשע הזה. זה הפמפלט שהוא מחלק לחבריי במזרחי. ככה הוא, זה הכותרת של זה, והוא מחלק את זה כאן ברחובה של עיר, כשאנחנו מבינים מה התוצאה תהיה מיד. הרי מפה יושבים פה, נמצאים כאן. ולא רק זה, אלא שהוא עוד מפרסם עוד 2 שורות בנפרד. ידידיי חברי המזרחי בהונגריה, ידידיי היקרים, ריח פגר מגרד את נחיריי, זאת תהיה הלוויה משופרה דשופרה, את דוקטור רודולף קסטנר צריך לחסל. אז בסוף אנחנו יודעים מישהו חיסל אותו במדרגות ליד ביתו, אבל זה כבר בשלב שהיה הערעור בבית המשפט העליון. זאת אומרת, זה לא בשלב שהתיק התחיל להתגלגל כאן. ומי תובע את אדון גרינוולד לבית המשפט? לא אדון קסטנר,
היועץ המשפטי לממשלה מגיש נגדו כתב אישום, אדון חיים כהן. פעילה של הסתה או פעילה של מה? פעילה של הוצאת לשון הרע. ואם אני אמשיך, כשמתחיל ההליך להתקיים, אז מופיע שמואל... למה? כי הוא עובד ציבור. הוא עובד ציבור. הנה הוא עובד ציבור. ונוסף לזה, מפאי שולטים, מפאי צריך. ואז מופיע מטעם היועץ המשפטי לממשלה, מופיע עורך דין אחד, וכשהוא מבין, חיים כהן מבין, שאדון תמיר עושה ממנו צחוק, הוא בא בעצמו להופיע בתיק הזה, והוא בא ומבלה ימים שלמים בית המשפט כמייצגו, מייצגה של המדינה במרכאות, אבל בעצם מייצגו של קסנר. והדיון מתקדם, ובסופו של תיק, בית המשפט המחוזי פה, השופט בנימין הלוי, כותב משפט אחד שמקבל כותרות למחרת בעיתונות: קסנר מכר את נפשו לשטן. זו הכותרת שיש לעיתון מעריב למחרת: קסנר מכר את נפשו לשטן. השטן מי הוא? לא אייכמן. עכשיו אני רק אגיד בהערה, לפני שבועיים שלושה יצאה מהדורה חדשה של הספר הכחש של בן הכט, שזה ספר שיצא בשנות ה-60 התחלה, ועכשיו הוציאו אותו מחדש. את כל המשפט הזה הוא מנתח מההתחלה עד הסוף, את כל העוולות של המנהיגות המפאיניקית שהייתה קיימת כנגד היהודים שיודעים. הוא מביא שם מכתב אחד שנכתב בלמדלת למניין שאנו מונים בתפשין דלת, למדלת למניין שאנו מונים, זה יום אחרי ל"ג בעומר, זה מאי 1944, השמדת יהודי הונגריה בעיצומה. אחד היהודים שולח מכתב, והמכתב מגיע לכאן, והיישוב היהודי לא מתייחס לזה, ההנהגה לא מתייחסת, שהוא כותב שמשמידים את כולנו. הספר הזה עוסק במשפט ובכל ההתנהלות שהייתה סביב היישוב והמחלוקת הגדולה. אבל משפט קסנר לא עובר ברגיעה כאן, כי העיתונות בהתחלה, בשלב הראשון, העיתונות כולה היא משבחת את קסנר, כי קסנר מעיד, הוא בעצם אומר, אני עשיתי ככה ואני עשיתי זה ועשיתי את זה ונפגשתי עם זה. זאת אומרת, העיתונות מתחילה להלל אותו, אבל פתאום כשהוא מתחיל את החקירה הנגדית והוא מתחיל לזייף ומתחילים לצוץ עובדות אחרות, העיתונות כאן משנה את פניה, ובסופו של דבר יוצאת הכותרת הגדולה שהוא מכר את נפשו לשטן. אבל גם הפרשה הזו, שהיא פרשה שהסיק את היישוב, לא יעזור, העם שיושב כאן היה ער לזה, כי הרי בסופו של דבר, בחלק מהשנים הראשונות, במה עסקו כאן? עסקו כאן לא בשרידי שואה, אלא בגבורה. זה מה שעניין את את המדינה פה, להנציח את אלה שהיו גבורה, אלה שלחמו במיל ה-18, את אנשי האתי. זה מה שעניין אותם. לא כל כך עניין אותם שורדים. התמונה משתנה במשפט אייכמן, וזה אנחנו נדבר בהמשך. אבל פתאום משפט קסנר מציף את כל הסיפור של יהדות הונגריה, את כל המחלוקת הגדולה, ואחרי זה, שהוא נרצח כבר, אדון קסנר, בכניסה לביתו בתל אביב. ובערעור הוא נוקד. הערעור ניתן אחרי מותו. פסק הדין בערעור ניתן אחרי מותו. אנחנו נעשה סדר בלוחות זמנים. בערעור הוא זוכה, אז קודם כל, אם מסתכלים על חוק סדר הדין הפלילי, במות אדם, עסקים מההליכים, לא צריכים לזכות אותו אותו שלב. אבל בכל זאת, למה? זה לא היה אבל משפט שלו, זה משפט של גרינוולד. זאת אומרת, גרינוולד הורשע בעירור, זה בעצם ההגדרה הנכונה. גרינוולד זוכה... הורשע בעירור, לא משנה. זה הלוי והורשע בעירור. בסדר, אבל אני אומר, כל העניין הזה היה צריך בעצם להיגמר באיזשהו שלב. אבל גם כן לא הרשיעו אותו בכל, אלא הרשיעו אותו רק בחלק מהדברים. רק בחלק מהסעיפים הרשיעו אותו, כי חלק אמרו שזה היה נכון. אבל עצם העובדה שהסיפור הזה מתגלגל, זה פרושו של דבר שהעם לא שותק, העם מדבר, כל הזמן מדבר, זאת אומרת, יש כל הזמן תחינה של הדבר הזה.
אז עכשיו אנחנו נחזור שוב פעם. יש עדיין במיתוס אהדה לרכבת ההצלה שלו. עובדה לא קוראים לזה רכבת המיוחסים, עדיין רכבת ההצלה. נכון, וזה אנחנו יודעים כמה, מהעיירה שלו, 300 וכמה, ואחרי זה היה עוד איזה מספר, אבל זה... אפילו את המחותנים שלו הוא לא הוציא משם, שזה... זה לזכותו שהוא לא הוציא את המחותנים שלו. זה לזכותו. אתה מפתיע אותי. כל אחד תלוי איזה מחותנים יש לו. טוב, אנחנו... זה שייך להגיד את הנושא של הניסיון עם המסעיות, להחליף עם הבריטים. אני רוצה לדבר על זה אחרי זה. כן. טוב, אנחנו עכשיו נחזור ל... סוגת היישוב. בבקשה? היישוב, אם הוא יצטרך לנסות להציל משהו. כן, אני עוד אמשיך לזה שם, כי זה... אנחנו עכשיו מכאן נלך עם המפגינים לכיוון הכנסת. אז אנחנו נתחיל לעלות כאן. תסביר לאיפה נצרים, מי שהולך לאיבוד. אז מי שאומר, אנחנו עולים ישר לכיוון כיכר הסוס. תסביר להם, כל אחד קורא לזה משהו אחר. הכנסת הישנה, בית פרומין, אנחנו ניפגש ברמזור לפני שחוצים את הכביש. פעם זה היה כיכר שיבר. בור שיבר. זה היה בור שיבר, נכון. אבל זה שיבר זה היה. טוב, רבותיי. אנחנו עם שלושה פרקים שונים בתולדות המקום, או ליתר דיוק, הבית, כאן בית פרומין, הכנסת הראשונה, שאחרי שהיא יושבת בתל אביב ב-1950, היא עולה לכאן. אבל כיוון שאנחנו עלינו עם המפגינים, אז אני אתחיל את השלב האמצעי, ואחרי זה אני אגיע גם לנקודת הפתיחה וגם לנושא הסיום פה של המקום. בית פרומין. הבניין פה שמאחורינו, אתה לא רואה אותו עכשיו, לא פה מצד ימין, הוא בגב שלנו, יש עליו היום כל מיני עצים עם תמונות מחיי הכנסת. בונים את המוזיאון. עושים את המוזיאון שלו, נכון, אבל ההיסטוריה, שם ישבה הכנסת, אחרי זה משרד התיירות, אחר כך הנהלת בתי הדין הרבניים, בית דין רבני, אחרי זה מוכרים את זה לאיזה יזם פרטי, וכמו שכתוב בספרי לימוד על חלם, הממשלה עכשיו קונה חזרה את הבניין הזה, מקבלים בהרבה יותר כסף, ועושים את המוזיאון של הכנסת. אבל המפגינים עולים בכנסת, מתקיים הדיון, בפתיחת הישיבה הדבר הראשון שעושים זה משביעים את בגין. לא היה חודשים במליאה, משביעים אותו ומתחילים הנאומים. המפגינים מגיעים, אדון בן גוריון אבא יושב בפנים, אדון בן גוריון הבן, עמוס בן גוריון, עם המפגינים, כוחות המשטרה, גז מדמיע, הם מתקרבים עד החלונות, המליאה יושבת בקום... זה עמוס המשטרה. אמרתי, גם המפכ"ל. הוא סגן המפכ"ל, הוא עולה עם המפגינים, איך אומרים, בתמרות אשן של גז מדמיע, עולים, המליאה יושבת בקומת הכניסה, אין סורגים על החלונות, והאבנים מתחילות להתעופף פנימה. אחד מחברי הכנסת מקבל אבן. זה לא סיפור הרימון, זה סיפור שעומד בפני עצמו. קדיש לוז לא מוותר, הוא לא מפסיק את הישיבה. הישיבה מתנהלת, דבר שמוכר לנו מהימים האחרונים, שלוש יממות ברציפות. כל אחד נושא את נאומו, אבל בעיתון הארץ הכותרת ביום שמיני לינואר 1952, כך: בשעה 6 אחר הצהריים לערך, בשביעי בינואר 1952, עברה אבן ירושלמית אחת דרך חלונות בניין הכנסת בירושלים. שניות לאחר מכן סיימה אותה אבן את מסלול מעופה ישיר בראשו של חבר הכנסת חנן רובין מפם, ופערה בו פצע מדמם. היה זה אחד מרגעי השיא ביום טרגי,
בו עמדה הדמוקרטיה הישראלית הצעירה בנקודת מבחן מכרעת. ההחלטה על הסכם השילומים. והכותרת שהייתה בעיתון הארץ באותו יום, היום שבו נכבשה הכנסת בסוגריים כמעט. זאת אומרת, יש לנו כאן, אני לא נעים להשתמש במילה פיליבסטר, אבל זה לא פיליבסטר. כי מי שמסתכל בדברי הכנסת רואה שכל הנאומים עסקו ממש לגופו של דבר, לא אמרו לא איכה ולא קטעים אחרים, אלא עסקו אך ורק בנושא של השילומים, האם כן, האם לא ואיך. זו פרשייה אחת, ואני יכול להגיד, המחלוקת הזו שהתמצתה, היא לא הייתה רק פה, אצל הנבחרים, אלא בבתים, במשפחות. משפחות נקראו, משפחות נחלקו, האם לקחת פיצויים או לא לקחת פיצויים. שצריך לומר. בבקשה? שילומים, נכון, אבל יש שני סוגים. יש שילומים שהמדינה קיבלה, ויש פיצויים שאנשים קיבלו. כשנחתם ההסכם, אז אמרת, ברוך השם, חסר לומר, על ההסכם שנחתם בסופו של דבר חתמו שלושה. מצד ממשלת גרמניה אדנאואר, מצד ממשלת ישראל על הכסף שהמדינה קיבלה חתם שרת, ובשם העם היהודי חתם נחום גולדמן. הוא חתם בשם העם היהודי על התשלומים שייכו כפיצויים לאנשים. והנושא הזה של מי שמקבל את הזכות עבור העם היהודי, זה נושא שיעלה, כשנדבר עוד מעט על משפט אייכמן, על הסמכות שבית המשפט קבע בניגוד לטענה של סרבטיוס, אם אנחנו בכלל מוסמכים לשפוט מישהו שעשה מה שעשה, שמדינת ישראל לא הייתה. ולכן כאן מתעורר הוויכוח, הוויכוח הזה חי על גבי העיתונות, הוויכוח הזה חי בבתים. אני יכול לומר, איך אומרים, מזיכרוני, בבית אצלנו היה צעקות ימים שלמים עד לב השמיים על הנושא הזה. מי נגד מי היה בבית? מה? מי נגד מי היה בבית? אמא שלי ואבי נגד אחיה. כן. מלחמת עולם היו בדברים האלה. אנחנו כל בבית. בבקשה? אנחנו כל בבית. הוא היה יושב ראש ההסתדרות הציונית, הקונגרס הציוני העולמי שהוא חתם בשם העם היהודי. זו פרשה אחת שבאה לידי ביטוי כאן במקום הזה. איך אדם זה אירוני שמי שנפצע זה חבר כנסת מיפן שהתנצלה בשצף כסף לשילומים? אני אמרתי, נתתי שמוע, אדון חבר רובי. כן, אבל לא אמרת שהם התנפלו, מפן התנפלו להסבב הזה בשצף כסף. בלי הבמים, אבל בשצף כסף. תודה. מה שאמר האדון כאן זה שמפ"ם התנגדה בשצף קצף לקבלת השילומים. טוב, עכשיו אני חוזר בנקודת רוורס ל-1950. הכנסת עולה מירושלים לכאן, ואחד החוקים הראשונים שהיא מחוקקת במקום הזה זה חוק שנקרא החוק בדבר מניעת וענישתו של פשע השמדת עם, תש"י 1950. החוק השני, החוק לעשיית דין בנאצים ועוזריהם, 1950. והחוק השלישי שהיה בתש"י, חוק יום השואה ומרד הגטאות, תש"י 1951. אנחנו מבינים מה הנרטיב מאוד. הגיבורים זה הפרטיזנים, המורדים בגטאות, ולהבדיל, השואה, אלה שנספו, זה כצון לטבח. ב-53 השם משתנה כבר, חוק זיכרון השואה והגבורה, יד ושם, שמקימים את יד ושם. וב-1959 חוק יום הזיכרון לשואה ולגבורה, תש"י"ט. כאשר מחוקקים את החוק של חוק לעשיית דין בנאצים ובעוזריהם, 1950,
נשאלת השאלה, מה הסיפור? מה הלוחץ כאן למדינה להכניס את החוק? האם היה למישהו ספק שאדון מנגלה יבוא לפה לביקור ויעשה סימפוזיון בין אלה שעברו טיפולים לאלה שלא עברו? שאייכמן יבוא לפה, שמישהו יבוא לכאן בכלל? מה זה כל הסיפור הזה? זה עניין של הקאפו. אתה מביא בלב? נולדת בחודש שביעי? לא זוכר. מתעוררת השאלה, מה קרה פה בדבר הזה שפתאום הכנסת נכנסת למערכה של עשיית דין בנאצים ובעוזריהם? ומי זה עוזריהם? אז לנו היה פשוט מאוד, בשך שנים אנשים ידעו, הנה העמידו אחר כך את דמיינוק, דמיינוק היה מהאוקראינים, בסדר, אבל זה לא הייתה המחשבה ב-1950. והסיפור מתחיל בשניים שלושה אירועים קטנים לכאורה שוליים. עולה אדם לאוטובוס בתל אביב, משלם על הכרטיס, מתקדם מספר ספסלים ונסוג לאחור וצועק, אתה היית קאפו, אתה היית קאפו, נהג תעצור את האוטובוס, סע למשטרה. אותו אדם היה קאפו. עכשיו, הביטוי קאפו זה כמו שכולנו אומרים, יש לנו פריג'ידר בבית, או יש לנו פלאפון, זאת אומרת, זה מילה גינרית. קאפו באיטלקית זה ראש קבוצה, והמילה באיטלקית הזו נכנסה לתוך הספרות והפכה להיות מילה של על הכל. זאת אומרת, זה יכול להיות גם מי שהיה הבלוק אלסטה, זה גם מי שהיה במשטרה היהודית בגטו, קיבלו את המונח הזה קאפו וכך משתמשים ונוצרים. ואז הסיפור מתחיל, ואז מסבירים לאותו אדם, תשמע, אולי תשתה כוס מים, תירגע, אין מה לעשות, אין מה לעשות משהו, ואתה הרי בסופו של דבר מבין שאין חוק שמאפשר את זה. תקופה קצרה אחרי זה, במשמר השבעה, יש חתונה, יושב אדון ברנבלט, היה במרכאות קאפו, הוא לא היה קאפו, הוא היה שוטר בבנדין, וטוב. בא מישהו אומר, מה אותו בחתונה אומר, מה זאת אומרת, אתה הורדת מבית היתומים 50 ילדים ומסרת אותם לנאצים, הלכו לאושוויץ. מתחילה להיות מדומת אלוהים, לא רק זה, אלא כאן המנצח על התזמורת הפילרמונית בתל אביב גם כן היה, האשים אותו שהוא איש של שהיה קאפו. ואז הנושא הזה, שם? מה שהוא אמר זה שאותו אדם שהיה קאפו מטה, זה היה כפרת הבונות שלו, הוא חלק מהתזמור של התקווה הזה שלו. בכל אופן, מתחיל בכנסת דיון על הדבר הזה, ואני אצטט כאן את הספר הזה, נקרא קאפו באלנבי, העמדת יהודים לדין בישראל באשמת סיוע לנאצים. נפתחו 120 תיקים, 40 הגיעו למשפט, אחד מהם נדון למוות, וכשנדון למוות פשוטו כמשמעו, אבל אני תכף אגיע לסוף הסיפור. ובעצם זו הייתה המאומה הגדולה שהייתה, כי רצו בידי עוזריהם לקחת את כל אלה שסייעו. ואם אני אצטט בכוונה את האביב פה מדברים שהעידה עליהם צביה לובוטקין, אנחנו הרי יודעים שצביה לובוטקין עם מנהיגות גטו מרד ורשה, שהיא גם הייתה אחת העדות במשפט אייכמן, והיא מתייחסת ליודנראט. ואם גם היו אנשים אשר בתום ליבם הלכו לעבוד ביודנראט,
הרי גם אלה מילאו מבחינה אובייקטיבית תפקיד בוגדני כלפי העם היהודי. הגרמנים גזרו גזרות ואת המלאכה הבזויה של ביצוע מסרו ליהודים מהיודנראט. וכך מילא כל יודנראט בלי יוצא מהכלל בכל עיר ותפקיד בוגדני. היו אנשים שונים ביודנראט, אבל את כולם בלי יוצא מהכלל נזכור כבוגדים. ובאמת היא שקצת אחרי זה היחס לפחות למפקדי היודנראטים עבר איזשהו תפנית, כי לא כל מנהלי היודנראטים היו שטנץ אחד, גטו לודג'. יש לנו את רומקובסקי, יש לו את הנאום המפורסם, נאום הילדים, תנו לי את הילדים על מנת שהגטו יוכל להישאר. יש לנו את היודנראט בוורשה, אדם צ'רניאקוב, שביום השני, כשהוא מבין לאן, זה תשעה באב, כשהוא מבין לאן לוקחים את היהודים, הוא שם קץ לנפשו, עורר את עצמו. ישנם בגטו מינס שני חבר'ה צעירים שמנהלים הם היושבי ראש של היודנראט, מה הם אומרים ליהודים? תברחו, משמידים, זה השמדה, השואה ביערות, בכדורים. אומרים להם, תברחו מפה מהר, כי פה אין תכלית. גם ההתייחסות לאלה שהיו ביודנראטים השתנתה במשך השנים, אבל צביה לובוטקין אומרת את זה, ובתחילת שנות ה-50 מהירה, לא רק זה, אני אצטט עכשיו את פרופסור ישראל גוטמן, שהוא היה מגטו ורשה והיה באושוויץ והוא שרד, והוא אומר ככה: בנתיב האיסורים של מיידנק ואושוויץ הכרתי קפוס יהודים, ראיתי אותם במלאכתם הבזויה של חיות טורפות וסנועות על הכל, אכולים סדיזם ומשוחררים מכל מעצורים, היוו כלי שרת צייתני בידי המרצחים. לא נוכל למצוא שום מניע חברתי וציבורי שאילץ אותם לקבל את התפקיד. לעיניהם עמד רק הרצון השפל להבטיח להם חיי שעה, להשתעשע באשליה של שלטון הקנויה במחיר חייהם של אחרים. זאת אומרת, יש לנו פן אחד, אבל אני רוצה ללכת לפן אחר. פרימו לוי באיטליה, שהגיע לאושוויץ, והוא כתב את הספר איזה הוא האדם. לאחרונה יצא ספר נוסף של אוסף מכתבים ומאמרים שהוא כתב בנושא הזוהי אושוויץ, כזוהי אושוויץ. הוא כותב כך: קודם שנדון בפרוטרוט במניעים שדחפו כמה אסירים לשתף פעולה במידה זו או אחרת עם רשויות המחנות, מן הדין לקבוע נחרצות שלנוכח מקרים אנושיים כאלה יש להיזהר בפסיקת דין מוסרית חפוזה. היינו רוצים להפקיד שיפוט זה אך ורק בידיו של מי שנתנסה בנסיבות דומות, שהייתה לו האפשרות לאמת על עצמו מה פירושו של דבר לפעול במצב של כפייה. זאת אומרת, הוא בא ואומר, אל תדון את האדם במקומו. זאת אומרת, אנחנו, ברור לנו, יש לו קו מאוד מאוד ברור. והתיאורים מתארים, בספר הזה יש סתירה של כמעט 40 המקרים שהגיעו לדין. וכתוצאה מהסיפור הזה, בשלב מסוים, מעמידים לדין את אדון אינגסטר, ואדון אינגסטר נדון למוות על ידי בית המשפט, על ידי בית המשפט המחוזי. הוא נדון על ידי בית המשפט המחוזי. איזה שנה? ב-1952 בתל אביב, במחוזי בתל אביב הוא נשפט. ואז כותרת בעיתונים בשמיני לינואר 52, פסק דין ראשון בישראל על קאפו, מתחילים לכתוב, מתחילים להביא פרסומים, ואדון אינגסטר שנידון למוות באופן אוטומטי, יש חובה להביא את הדבר הזה לערעור לבית המשפט העליון. התיק הזה מגיע לבית המשפט העליון, ואז השופט לנדוי
מיודענו שדיברנו עליו פעם אחת היום בסיפור חסידי אומות העולם, אחר כך נדבר עליו פעם נוספת בסיפור של משפט אייכמן, כותב כך: תהיה זו התנסות והתחסדות מצידנו, מצד מי שמעולם לא עמד במקומם של אלה ומי שהצליח להימלט משם, כמו עדי התביעה לעשות אמת זאת, שבימי השואה השתנו ערכי המוסר, אילה למתיחת ביקורת על אותם אנשים קטנים, אנשים קטנים במרכאות, שלא התעלו לרמת מוסר אילאית בהיותם נרדפים עד צוואר על ידי שלטון, שמטרתו הראשונה הייתה למחות את צלם האדם מעל פניהם. ואסור לנו לפרש את יסודות העבירות המיוחדות שהוגדרו בחוק לעשיית דין בנאצים ובעוזריהם, לפי איזה קנה מידה של התנהגות מוסרית שרק המעטים היו מסוגלים לה. אין לייחס למחוקק כוונה לדרוש רמת התנהגות שאין הציבור יכול לעמוד בה, ומה גם שאנו עוסקים בהלכות שנקבעו על ידיו בדיעבד. ובל נשרה את עצמנו שאם מעשים שנעשו שם על ידי אחים נרדפים ישפטו בפלילים לפי אמות המידה של המוסר הצרוף, תוקל המועקה שבלב על המכה הנוראה שהוכה עמנו. זאת אומרת, בית המשפט אומר כאן, יש נושאים שזה לא עניין לבית המשפט, יש נושאים שעניינם ששר ההיסטוריה ישפוט ויגיד את דברו. אדון אינגסטר, אמירו לו את זה לשנתיים מאסר, הוא לא ישב יום אחד, כי בשבוע שאחרי שניתן גזר הדין לבית המשפט העליון, הוא השיב את נשמתו לבוראו. אדון ברנבלט, שהיה הסגן העוזר המנצח, שנסגר התיק נגדו, ירד לברלין, והיה המנצח של התזמורת הפילרמונית של ברלין במשך שנים רבות. הייתה גברת צעירה בת 26 שקיבלה עונש, כנסות, מאסרים קצרים היו שיהודים, שהיא הייתה הראשונה. לא, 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 לא היחידה, היא הייתה הראשונה שקיבלה מאסר קצר וכנס. אבל היו עוד, אומר, סך הכל היו 40 תיקים בבתי המשפט מתוך 120 תיקים שנפתחו. והשאלה שהייתה, שעמדה בסופו של דבר למבחן זה, אם אנחנו יכולים לשפוט את האנשים האלה על פי מה שהיה באותה תקופה, איפה אנחנו עומדים. אבל בסופו של דבר השופט לנדו אמר וקבע, וזה היה בעצם סגירה של כל יתרת התיקים, שזה לא עניין לבית המשפט לעסוק בו. אבל הבעיה הייתה, איך אומרים, זה היה פצע פתוח. ושוב, כל זה עוד אפילו לפני סיפור משפט אייכמן. עכשיו, למה אני אומר? כי בדרך כלל כשאני מתחיל את הסיור הזה, אני מתחיל אותו ברמת רחל. ולמה ברמת רחל? אחד האנשים במלחמת השחרור נלחם הקרבות על רמת רחל, קראו לו אדון גרינבוים. קראו לו אדון אליעזר גרינבוים. זאת תמונתו. פה בקטן, פה מי שיכול לראות, זה האדון הזה. אדון אליעזר גרינבוים, בנו של שר הפנים בממשלה הזמנית הראשונה של מדינת ישראל, אדון גרינבוים, האבא. בבקשה, יצחק גרינבוים. הוא השר, זה הבן שלו. הבן שלו נולד ב-1910, היה קומוניסט, אדם שהיה שכיר חרב, הוא לחם בספרד נגד פרנקו. הוא נעצר, לחמו נגד הפשיזם, נעצר בצרפת ב-1942, הוסגר לנאצים, היה באושוויץ, סיים את הקריירה בבוכנוולד, כשגם באושוויץ, גם בבוכנוולד, הוא שימש כקאפו. ב-1946 נפתחה נגדו חקירה, מפסיקים, אין עדים, האבא דואג להביא את הבן יקרלי הזה לארץ,
וכאן הוא משנה פאזה, מתגייס, ובמלחמת השחרור נופל על בקרבות על, על רמת רחל. כשדבר מותו מגיע לידיעת הציבור, מתפרסם בחוצות ירושלים מודעות, וחלקם שנכתבו על ידי העדה החרדית, חלקם נכתבו בהתחלה ב-1945 עוד, או ב-46 כנגדו. גידולי הציונות, אני אקריא פשוט פמפלט אחד. בימים אלה נתפס לדין בגולה דבויה רוצח אחד בשם גרינבוים, באשמת היותו סוכן שר ושכיר הגסטאפו במשך שנות המלחמה, ואשר על ידו הומתו, נחנקו, נרצחו ונקברו חיים עשרות אלפים יהודים. גרינבוים נדון לתליה על ידי בית הדין בצרפת, וזה לא נכון כי הוא לא עמד לדין כי התיק נסגר נגדו. גרינבוים הנידון לתליה הינו בנו של האדון גרינבוים בירושלים, חבר הנהלת הסוכנות הציונית ונשיא ועד ההצלה שעל יד הסוכנות. ואז הם כותבים, זה פרצופו של חבר הסוכנות גרינבוים, זו דמותה של הסוכנות הציונית, ידעו זאת העולם כולו בגדול. זאת אומרת, היה להם חשבון עם האבא, ובמסגרת זה הם יצאו כנגד הבן, ופרסמו, יצאה גם חוברת שלמה, שרופי הכבשנים מאשימים, ספר שלם שהודפס על ידי חוג בני תורה, שעוסק באדון גרינבוים, על כל מעלליו שם. ולשיטתם של כל אלה שכתבו את הפמפלטים נגדו, בקרב על רמת רחל מישהו ירה בו מאחור וסגר איתו חשבון, אלא מה משרד הביטחון אומר, הוא נפצע מכדור מקדימה, וזה לא היה עניין של חיסול חשבון. אבל בכל אופן, סיפור הקאפואים כבר אפשר להתחיל איתו ברמת רחל. זה הנקודה השנייה כאן. הנקודה השלישית היא אירוע שקורה ב-23 למאי 1960. יש פתק שנתלה על לוח המודעות של הכנסת כאן, שהיום בשעה 4 ראש הממשלה ייצור הודעה מיוחדת. וההודעה הזו לא פורטה מתי ההודעה, אלא פתק בכתב יד שמופיע על לוח המודעות. בשעה 4 קדיש לוז פותח את הישיבה, והוא אומר ככה: אני מתכבד לפתוח את ישיבת הכנסת. הודעה לראש הממשלה. ראש הממשלה ושר הביטחון דוד בן גוריון, עליי להודיע לכנסת כי לפני זמן מה נתגלה על ידי שירותי הביטחון הישראלים אחד מגדולי פושעי הנאצים, אדולף אייכמן, האחראי יחד עם ראשי הנאצים למה שהם קראו בשם הפתרון הסופי של בעיית היהודים, כלומר השמדת 6 מיליונים מיהודי אירופה. אדולף אייכמן נמצא כבר במעצר בארץ ויעמוד בקרוב למשפט בישראל בהתאם לחוק עשיית דין בנאצים ועוזריהם, תש"י 1950. דממה באולם, קדיש לוז שובר את המתח והוא אומר, נעבור עתה לסדר היום. מה הנושא? כרטיסים לתחרות כדורגל שלא התקיימה. זאת אומרת, הדבר החשוב ביותר. אם לא די בכך, אז בסיומה של אותה שנה, ב-1960, שואלים את, לקראת ראש השנה, את בן גוריון, מה הדבר הכי משמעותי שקרה השנה במדינת ישראל? הדבר הכי משמעותי. בן גוריון חושב את זה חצי דקה והוא אומר, מצאו את המגילות של בר כוכבא. אומר לו הכתב, ואייכמן, דממה, הוא אומר, גם כן. זאת אומרת, זה מבחינתו הסיפור של חיבור לארץ ישראל היה יותר גדול. ועוד אנקדוטה אחת עם בן גוריון לסיפור הזה,
כשמתחיל משפט אייכמן לפני ישיבת הפתיחה, מבקש בן גוריון מגדעון האוזנר שיראה לו את נאום הפתיחה. הוא רוצה לקרוא אותו. הוא מראה לו את הנאום והוא מבקש ממנו לשנות מילה אחת. הוא אומר לו, כשאתה אומר גרמניה, תגיד גרמניה הנאצית. מה היה חשוב בן גוריון? הוא אמר, לא לקלקל לי את העניין של השילומים, מילה אחת. חוץ מזה, לא ראו אותו, הוא לא בא להצטלב שם, והוא לא בא לבקר שום דבר. זאת אומרת, זה היה... גם כן. בבקשה? גם כן. גם כן. בדיוק ככה. אני רוצה לחשוב היום מה קורה, פוליטיקאי, מה היו קורה. מבחינת הצילומים, אבל... כן. עכשיו, כיוון שהוא מודיע את ההודעה הזו, אז אנחנו נעשה לנו רגע את ההיררכיה. כשמבקשים מאייכמן, כשהוא יושב בתאו, לסרטט את ההיררכיה בתפקידים, ויעמיד את עצמו באיזשהו מקום, אז הוא מצייר את הפירמידה. הוא מעמיד בראש הפירמידה כמובן את היטלר, מתחתו את סגנו של היטלר, את ראש האס-אס, את הימלר, מתחתו את ריינהרד היידריך שהוא אדריכל השואה, ומנהל המחלקה היהודית בגסטאפו שהוא מוחשב כדפיניטרטור, זהו אייכמן. עכשיו אייכמן מגיע לתפקיד הזה אחרי שהוא עשה דבר אחד באוסטריה. אחרי האיינשלוס באוסטריה, אייכמן נכנס ומקבל את התפקיד של הבעל הבית בעצם על היהודים. ומה הוא עושה? הוא לוקח בניין בית ספר עם כיתות, וכל יהודי חייב לעבור שם ביום מסוים ולהביא איתו את כל דפי הבנקים שלו, את כל התארים האקדמיים שלו, את כל המסמכים שמראים שיש לו אותות ומופתים וכו' וכו', ולעבור תחנה, תחנה, תחנה. היהודי שבא, נכנס בכיתה, בתחנה הראשונה, ניירות בנק, חותמים, לוקחים לו את הכל. נכנס לכיתה השנייה, לוקחים לו את כל התארים האקדמיים, הכל. בקיצור, בסופו של דבר היהודי יוצא משער בית הספר, ערום, אין לו כלום, הפסיד את הבית שלו, הפסיד את הדירה שלו, הפסיד את התואר, את הכסף, הכל. הבינו שאיתו אפשר לעשות עסק, ולכן הוא מקודם לתפקיד כזה של האדמיניסטרטור, שמי שיכול להריץ את כל הדבר הזה. ולא בחינם, על המסמך המפורסם ביותר של ועידת ואנזה, מינואר 42, מי חתום עליו, על הנייר למטה? אדון אייכמן. הוא ריכז את הנתונים, הוא כתב אותם. למרות שאנחנו נתייחס תכף בסופו של דבר לטענה שלו, אני הייתי בורג, הוא לא היה בורג. הוא היה לו את הידע. עכשיו, אני לא עוסק רגע בכל נושא סיפור יהדות הונגריה, את המרוץ, זאת אומרת, היה שם סיפור של מסעיות תמורת יהודים. היה סיפור עם חלק מהאנשים שהמקורבים, לא מקורבים, לא חשוב צריך לקרוא לזה, של קסטנר. היו איתו כל מיני מסעים ומתנים מתחת לשולחן, אבל בעצם הוא לא התכוון על באמת. הייתה לו כוונה מאוד ברורה, לגמור כמה שיותר מהר את חיסול יהודי הונגריה. ואם לא זה, אז גם מה שהוא הגיע להסדר, ורודולף הס הקטן, היה רודולף הס אחד שהיה סגנו של היטלר, היה עוד אחד, הקטן, שהוא היה בעצם מפקד של אושוויץ בירקנאו, ביקש ממנו על מנת להאיץ את הזה, את הרמפה, מה שהיה רמפת היהודים בבירקנאו, כ3 קילומטר לפני, להכניס פנימה, מי שמכיר, כמעט עד המשרפות. ולמה? כדי שההשמדה של יהדות הונגריה תהיה בקצב מהיר יותר. עד כאן זו הנקודה של כיכר הסוס. צריך רק להזכיר דבר אחד, כאן עמדו בתקופה מסוימת המנורה שנמצאת בגבעת רם. המנורה שהייתה כאן היא מתנת ממשלת אנגליה למדינת ישראל. אנחנו, מי שצריך שירותים, שירותים, אנחנו נעלה ונתחיל ללכת לכיוון מרכז ז'רר בחר לבית העם. ברשותך, המתנה היא של יהדות אנגליה ולא ממשלת אנגליה. ואני פשוט עשית עוול נורא, עוול נורא. הבריגדה הבינלאומית בספרד היו אנשים לא שכירי חיים.
המשפט של אייכמן במקום הזה, לא בבנייני האומה, אלא כאן במקום הזה. וכשהתחיל, בבניין הזה, כן, זה היה בית העם. וכשהתחילו לחפש מקום איפה לעשות את זה, אמר בן גוריון, המקום יהיה קודם כל במדינת ישראל, כי הגרמנים הגישו בקשה להזכיר אותו לגרמניה, לשפוט אותו שם. בן גוריון אמר, ולא רק שזה יהיה בישראל, אלא גם יהיה בירושלים. וכששאלו אותו למה בירושלים, אז הוא אמר, כי כל העיתונאים כל הזמן שיהיו בו וישדרו, אז הם יגידו מירושלים, מירושלים, בשם ירושלים יועלה ויזכר. ואז התחילו לחפש מקום איפה לעשות את זה, והבניין הזה היה בשלבי סיום של הבנייה, עוד לא היה גמור. ייצאו את העבודה על מנת שיוכלו לקיים כאן. ולכן הכנסת באה לפה, כי בן גוריון אמר יעמוד ירושלים, זו בירת ישראל, והתוצאה הייתה שבסופו של דבר המשפט התנהל כאן. אני משוכנע שחלק גדול מהאנשים יש זיכרונות, ולפני כמה חודשים הייתי פה עם איזה קבוצה ושאלתי מה זוכרים? אז אמרה איזה גברת, מה זאת אומרת? אני זוכר, ישבתי מול הטלוויזיה וראיתי את משפט האייכמן. היה לנו רדיו, היה לנו כזה רדיו גדול ויש... אז אני עושה פסיק, באותה שנייה אני גם רציתי לצעוק, אבל היא אמרה לא. אני ישבתי במנזר רטיסבון, ששם היה טלוויזיה במעגל סגור, היו שניים כאלה בירושלים, והיא ישבה שם כעיתונאית וצפתה בדבר הזה. אז צריך לזכור שכאן התנהל בית רטיסבון ועוד מקום אחד, היה טלוויזיה במעגל סגור. איזה שנה? 1961, 11 לאפריל מתחיל המשפט. וכלפני המשפט, הפתיח שלפני, מגישים כתב אישום לבית המשפט המחוזי בירושלים. מי באופן אוטומטי רוצה לשבת בראש ההרכב? בבקשה? לא. לנדאו. מי היה הנשיא של המחוזי שכמה חודשים קודם כתב מחר נשמתו לא סבבה? בנימין הלוי אומר אני ראש הרכב. אומרים לו אתה כבר איבדת את דעתך על קסטנר שמחר נפשו לשטן, כבר הגדרת את אייכמן, אתה לא יכול להיות זה. ואז הפשרה הייתה שהוא יהיה אחד מאלה, ואז מתקנים את החוק ומביאים שופט מבית המשפט העליון, את השופט לנדוי, ועכשיו אנחנו כבר רואים אותו בגלגול שלישי היום פה במקום, במסגרת המסע שלנו. הוא מנה כראש הרכב, ובלי נציג אחד מתל אביב אי אפשר. אז לוקחים את הנשיא של המחוזי בתל אביב, יצחק רווה, והוא זה שיהיה חבר השלישי במוטב. אייכמן אומר שהוא מבקש שייצג אותו עורך דין גרמני, לא עורך דין ישראלי. הוא לא מוכן לשמוע מזה אפילו. ואז סרבציוס, מי שהיה סניגור במשפטי נירנברג, מקבל עליו את התפקיד, אבל לפי חוק לשכת עורכי הדין הוא לא יכול. מתקנים גם את החוק הזה בארץ, את חוק לשכת עורכי הדין, על מנת שסרבציוס יוכל לייצג אותו. לימים מי שעושה שימוש בדבר הזה זה גם דמיאניוק, שמתחיל עם קונר, ומתקנים כמובן את העניין ששופט בית המשפט העליון יהיה השופט ראש ההרכב.
היועץ המשפטי לממשלה באותה תקופה זה האוזנר. הנאום המפורסם שלו שמתחיל, אני לא לבדי כאן אלא 6 מיליון איש נעמדים איתי, אבל גם הוא נכנס לתמונה באמצע הסיפור באותה תקופה שאייכמן כבר יושב בארץ. מי שהיה בזמן לחידתו של אייכמן, מי היה היועץ המשפטי לממשלה? חיים כהן. ואז אומרים יום אחד לחיים כהן, אומרים לו, אתה פספסת את פספוס חייך, היית יכול להיות זה שעומד ומקבל את התהילה העולמית וזה. אז הוא אומר, גם אם אני הייתי יועץ משפטי לממשלה, לא הייתי התובע בתיק הזה. ושאלו אותו למה, אז הוא אומר, תראו, העונש היחידי שאפשר לתת לבן אדם הזה זה עונש מוות, ואני בהשקפת עולמי לא יכול לטעון לעונש מוות למישהו, לכן לא הייתי מעיז להיות התובע הקטגור בתיק הזה. למה הוא אומר את זה? לימים הוא סיפר את זה, ראינו אותו אחרי פרישתו והכל, הוא אמר את זה. בקיצור, אנחנו פה מגיעים למצב שב-11 לאפריל 61 נפתח המשפט בנאום המפורסם של האוזנר. המשפט הזה נחלק בעצם, הוא היה שני משפטים. משפט אחד מעידים בו 110 עדים. החלק השני מוגשים 1,600 מסמכים, חלקם בחתימת ידו של אייכמן. כל המטרה של ה-110 עדים הוא מאוד פשוט. לספר את סיפור השואה לאורך ולרוחב, מלמעלה למטה, כסיפור היסטורי. כסיפור שיהיה ברישומים מה קרה לעם היהודי, מה קרה לעם היהודי. ואם אנחנו נתייחס רגע למספר עדים שהיו יוצאי דופן בעדותם, אז יש לנו את רבקה יוסלבסקה, שהיא מספרת שהיא עומדת על שפת הבור עם ביתה בת השנתיים ביד, והנאצי שואל אותה, בך ראשונה או בילדה ראשונה? והיא לא מספיקה לענות תשובה, הוא יורה בילדה, והילדה נופלת ממנה, הרוגה, והוא יורה בה, היא נופלת לבור, ואחרי שמכסים אותו איכשהו מצליחה להשתחל החוצה. זו עדות אחת שלה. עדות שנייה, אני מניח שרובנו ראינו את הסיפור של המכה 81, אותו יהודי מתשמש של שמעיד, ואז שואל אותו האוזנר, אתה זוכר את הסיפור של הילד בית שמש שקיבל 80 מכות? אז הוא אומר לו, כן. הוא אומר, האם אתה יכול להראות לי אותו פה באולם? אז הוא אומר, כן. זה השוטר שיושב לידך, מיקי גולדמן, מיחידה 06. ואז לימים יצרו את הסרט, המכה 81, זה שמיקי גולדמן מספר את הסיפור שלו, ואף אחד לא מאמין לו. חיים בורס. בבקשה? חיים בורס. כן, אבל אף אחד לא מאמין לו, לכן זה נקרא... האוזנר את אחד העדים שהיה בפשמש, ואז הוא אומר מיקי גולדמן. עדות נוספת שיש לנו כמובן זה של בייסקי. בייסקי בכלל זה סיפור, הוא התחיל לספר את כל הסיפור כולו, ואז בניגוד לסיכום שהיה להאוזנר עם כל העדים, הוא לא ישאל אותם שאלה אחת שעניינה, אומרים שהלכתם כצון לטבח, ולהאוזנר השאלה הזו נפלטת מהפה, ורואים את בייסקי קם ומתיישב, קם ומתיישב, מסתובב על הצדדים, לא יודע, הוא מתחיל לגמגם. אם עד לפני זה הוא ענה סיפור רהוט של כל הסיפור של פלשוב, כל הסיפור מה קרה בקרקוב, פתאום הוא מתחיל לגמגם, הוא לא יודע מה לענות, ואז איכשהו מכניסים אותו חזרה למסלול עם שאלה אחרת. עדות נוספת שהייתה הקצרה ביותר, ש...
של עד פה במשפט אייכמן, זה של אדון יחיאל דינור. השם שהכירו אותו עד אז היה קצטניק. וכשהוא נשאל, אתם כל צריך להתחיל להקדים, שלושה ימים לפני שהוא עולה לעדות, הוא לא אוכל ולא שותה, הוא פשוט לחוץ, הוא מרגיש שהוא לא מסוגל לעמוד במעמד הזה, כי היה לו אירוע, מפגש עם אייכמן, בין הבודדים מהעדים, עוד קודם לעדות כאן. עוד לפני הגיעו למחנה בבירקנאו, הוא פוגש באחד המחנות הקודמים את אייכמן. ואיך הוא פוגש? כשאומרים לעבודה וזה, אז הוא אומר, יש לי מסמך, יש לי סרטיפיקט לעלות לארץ, אני מבקש להשתחרר וללכת. אומרים לו, היום יבוא אייכמן לפה, תראה לו את זה. הוא נפגש עם אייכמן שמה, אומרים לאייכמן, זה הסרטיפיקט של האיש הזה. ואז אייכמן לוקח את הסרטיפיקט, קורע אותו לחתיכות ואומר, הוא עושה תנועה כזו. זאת אומרת, זה המפגש השני שיש בין שניהם. והוא עולה והוא נשבע והוא אומר, שמך יחיאל דינור. מי שמסתכל על הסרט שמוקרן רואה, השופטים, השם הזה לא אומר להם שום דבר, כי השם יחיאל דינור זה שם אמיתי, אבל הוא לא הופיע בשום מקום. צריך להזכיר, המקום היחידי שמופיע ברישומים יחיאל דינור זה כתלמיד ישיבת חכמי לובלין. הוא למד בישיבת חכמי לובלין, ואז הוא עולה, אומר שמי כך וכך, ואז שואל אותו האוזנר, האם נכון שאתה מסתתר תחת השם הספרותי בספרים אלה ואלה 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 ואלה, אתה קורא לעצמך שם ספרותי קצטניק? אז הוא אומר, זה לא שם ספרותי קצטניק. הוא מסביר מה זה, הוא אומר, אני הייתי קצטניק 135633. ומה זה? הגרמנים השתמשו בקזט, זה קונצנטריישן לאגר, זאת אומרת, מחנה ריכוז, זה היה הקיצור, הקזט. ולכן הוא אומר, אני שמה, לא השם שלי חשוב, לא השם של אבא שלי, לא של אמא שלי, לא שום פרט, זה רק המספר שיש לי. ולכן, ואז הוא התחיל לדבר על פלנטה אחרת, אושוויץ, מי שלא מבין. ובשלב מסוים פונה אליו האוזנר ואומר לו, אדון דינור, אדון דינור. והשופט לנדוי פונה לו, אומר לו, אדון דינור, אדון דינור, ואין עם מי לדבר. הוא נופל, צונח, ובזה נגמרת העדות שלו על, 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 על הדוכן. מספר ימים אחרי זה הוא מתראיין בעיתונות, והוא אומר, אני חי קצטניק והם קוראים לי דינור, בכלל הכניס אותי לעולם אחר. הוא אומר, אני לא יכולתי, הייתי כבר שאוב שמה, ולכן חייתי בעולם אחר. מי שמעידה כאן זה גם צביה לובוטקין, אבא קובנר, יצחק אנטק, צוקרמן, באמת מופיעים פה כל סיפור השואה. אבל עם כל סיפור, עם כל סיפור השואה הזה אי אפשר להרשיע את אייכמן. ואז מתחיל הפרק של הגשת 1600 המסמכים שמגישים אותם. על חלקם אייכמן חתום באופן אישי, ועל בסיס זה בעצם מרשיעים אותו. לימין תכתוב חנה ארדנט בספרה הבנליות של הרשע, היא כותבת שזה משפט מבוים של בן גוריון, היה מייצר כל סיפור השואה להכניס כאן. בקיצור, היא יצאה נגד. אבל אנחנו צריכים לזכור, המשפט התקיים, נשמע, הכרעת הדין מוקרת במשך שלושה ימים באולם פה, ממש שלושה ימים, מבוקר עד ערב מקריאים את זה. ואז האוזנר אומר בסופו של דבר, זה היה המשפט של הרוצח ולא המשפט של הקורבנות. ולמה? כי הקורבנות פתאום התחילו לראות אותה, ופתאום מקבלים חיים סביב פנים. אם עד עכשיו דיברו על מספר 6 מיליון, מתחילים להבין שהחיים בגטו, לחיות בגטו, או איך שאמר הרב ניסנבוים, השם יקום דמו, שקדושת החיים לא פחות מקדושת המוות. זאת אומרת שלמות על קידוש השם זה לחיות על קידוש השם. הוא אומר, התקופה הזו שאנחנו חיים בה בתוך הגטאות, זו התקופה, זה להיות גיבור. פתאום משתנה הפאזה, השיח
מתחיל להשתנות. ואז בית המשפט באמת קובע שהוא אשם, נטענות הטענות לעניין העונש, ובית המשפט המחוזי גוזר את עונשו למיתה. בהתאם לחוק באופן אוטומטי יש ערעור לבית המשפט העליון, הערעור נשמע ובית המשפט העליון דוחה את הערעור ועונשו נותר כעונש מוות. וכאן מתחילה הדרמה האמיתית. בית המשפט גם אמר את דברו, ואז מוגשת לנשיא המדינה יצחק בן צבי בקשה ראשונה לחנינה. הבקשה הראשונה שמוגשת לחנינה זה של אייכמן בעצמו. ואז כותב אייכמן כך, אני מתרגום לעברית כמובן: לא נכון שמעולם לא הושפעתי על ידי רגשות אנושיים, דווקא תחת רושם הזוועות שלא נשמע כדוגמתן, אשר הייתי עד להם, וביקשתי מיד להעבירני לתפקיד אחר. כמו כן גיליתי מרצוני בשעת חקירתי במשטרה את הזוועות שלא היו ידועות עד אז, כדי לעזור על ידי כך לקבוע את האמת כדבר שהם חולקים עליו. אני מצהיר כפי שכבר עשיתי בפני בית המשפט, אני מתעב כפשעים גדולים ביותר את הזוועות שבוצעו ביהודים, וחושב לצודק שהיוזמים של זוועות אלה יתבעו לדין עכשיו ובעתיד. לא נכון שהייתי אישיות רמת מעלה עד כדי כך שהייתי יכול לחלוש, או הייתי חולש באופן עצמאי על רדיפת היהודים. מעולם לא שמשתי בדרגת שירות כה גבוהה שהייתה צריכה להיות כרוכה בסמכויות מכריעות ועצמאיות כל כך. לא נתתי שום פקודה בשמי שלי, אלא תמיד פעלתי בפקודה. אילו הייתי, כפי שמניחים השופטים, הדוחף הקנאי המוכר ברדיפת היהודים, צריך היה הדבר למצוא את ביטויו בעלתי בדרגה ובהענקות אחרות, אולם לא הוענקה לי כל טובת הנאה. זאת אומרת, אין לי אחריות, מה שעשיתי פקודה, אני אתרגם את זה לעברית פשוטה, אני הייתי בורג קטן במערכת. הוא מגיש את הבקשה הזו. ב-22 למאי 62 מגיש סרבציוס, עורך דינו, בקשה לחנינה, והיינו שעונש המוות לא יבוצע, והוא כותב כאן שכישורי הנימוקים בפילוסופיה דתית והיסטורית צריך להולך להלהטה הזו, עונש מוות אינו משמש תכלית מוצדקת וכו' וכו', וכך הוא כותב. בן צבי מבין שהתגלגל לידו תפוח אדמה לוהט. מה הוא עושה? הוא פונה לבן גוריון ושואל את בן גוריון מה עושים עכשיו. אומר בן גוריון, נכנס ישיבת ממשלה. מכנס ישיבת ממשלה, מעלה את הסוגיה לדיון ואומר, עכשיו יש הצבעה. שני שרים מצביעים בעד נכון, זאת אומרת לתת לו עונש מאסר עולם, כל היתר השרים מצביעים נגד. השניים שמצביעים בעד, שר החינוך אבא אבן ושר האוצר קפלן. אומר בן גוריון, הישיבה לא נגמרת בזה. מה? אשכול, נכון, אשכול. ואז אומר בן גוריון, הישיבה לא מסתיימת, אנחנו צריכים החלטה פה אחד כאן. ואז מחליטים פה אחד שהבקשת חנינה תסתיים, תדחה. ומודיעים את זה לנשיא. בין לבין מקבל הנשיא מכתב, והנשיא מקבל מכתב שחתומים עליו מרטין בובר, פרופסור הוגו ברגמן, נתן רוטנשטרייך, בקיצור רשימה של כל החברים מהאזור, והם כותבים לו כך: לכבוד הוד מעלתו נשיא מדינת ישראל מר יצחק בן צבי ירושלים, המכתב הוא 30 למאי. אדוננו הנשיא הנעלה, חותמים מטה, פונים אליך בבקשה
שתמנע את הוצאתו להורג של אדולף אייכמן בארצנו. אין אנו מבקשים על נפשו, כי יודעים אנו שאין איש הראוי פחות ממנו לרחמים, ואין אנו באים לבקש ממך מתן חנינה לו. אנו מבקשים את החלטתך למען ארצנו, למען עמנו. הכרתנו היא שסיום משפט אייכמן על ידי הוצאתו להורג ימעט את דמות השואה ויסלף את משמעותו ההיסטורית והמוסרית של משפט זה. אין אנו רוצים שהצורר יביאנו לכך שנעמיד תליין מתוכנו, ואם נעשה כן יהיה בכך משום ניצחון הצורר עלינו, ואין אנו רוצים בניצחונו זה. שונאי ישראל בכל העולם רוצים שנלכד במלכודת זו, שהרי הוצאה לפועל של פסק דין מוות הניח בידיהם את האפשרות לקרוא כי נרצח אבונם של הנאצים, ששולם לעם היהודי כופר דם על הדם ששפכו. אל ניתן ידינו לכך, ואל ניצור אפשרות בצל צילו של רושם, כי ניתן כופר קורבנם של ששת המיליונים על ידי העלאתו לגרדום של רשע זה. מקווים אנו אדוננו הנשיא שתועיל לתת את דעתך על פנייתנו זו אליך. כך חותמים 14 מאנשי ירושלים. אנשי רוח, מותר להגיד אנשי רוח. איש רוח אחר מפרסם מאמר וקוראים לו ליבוביץ', והוא כותב ככה: כל משפט אייכמן היה כישלון טוטלי. אייכמן אז היה בורג קטן. זאת אומרת, הוא כבר הולך עם הקו של אייכמן שהוא היה בורג קטן. הייתה זו קנוניה בין אדנאואר לבין גוריון לתאר את הגרמנים, ושילמו לנו מיליארדים. לדעתי צריך היה להעמיד לדין ולתת לו את הפרקליט הטוב ביותר שלנו, שיוכיח שהוא לא אשם אלא פרודוקט של 2000 שנות היסטוריה של חינוך נצרות ושנאת יהודים. הוא מילא פקודות, הוא מילא את רצון האנושות כנגד היהודים. זה מה שכותב ליבוביץ' באותם ימים במאמר בעיתונות. הנשיא מקבל את התיק, והוא כותב לשר המשפטים למחרת ב-31 למאי: לאחר שקלתי את בקשות החנינה שהוגשו בעניינו של אדולף אייכמן, ולאחר שנתתי את דעתי לכל החומר שהיה לפניי, הגעתי לכלל מסקנה כי אין כל הצדקה להעניק לאדולף אייכמן חנינה או להמתיק את העונש שהוטל עליו על ידי בית המשפט המחוזי בירושלים ביום 15 דצמבר 61, שאושר על ידי בית המשפט העליון בשבתו כבית משפט לאירועים כלוליים ב-29 ביוני 62. הריני להודיעך אפוא כי החלטתי לדחות את הבקשות ולא להשתמש לגבי מקרה זה בסמכותי לחנינה ולהפחתת עונשים. ועל גב התיק הוא כותב את הפסוק משמואל: כאשר שקלה מנשים חרבך ובדיחה מנשים אימך. חותם, באותו לילה הוצא אייכמן לתלייה, שריפה, ואפרו מפוזר מעבר למים הטריטוריאליים. זאת אומרת, אנחנו, אם ככה נתמצת את הדברים, אז יש לנו קטע שאנשים לא דיברו, התחילו לדבר. היחס של החברה לשרידי השואה השתנה לגמרי, כי עד אז לא שמעו את קולם, ופתאום עם משפט אייכמן, כי בסופו של דבר כמעט בכל הבתים הטרנזיסטורים והרדיו עבדו יום יום שעה שעה ושידרו את העדויות. היחס לחברה משתנה, היחס של החברה משתנה, וגם אותו ויכוח בעצם שהתחיל על מקום ההנצחה ועל תאריך ההנצחה בעצם התמקדו ליד ושם, שבמרתף השואה כמעט ולא מבקרים אנשים שם, מעט מאוד אנשים באים לפקוד את המקום הזה. אני יכול להגיד, אני כילד זוכר שהיינו עולים למעלה לצפות בקבר דוד, לצפות לכיוון זה, היינו יורדים למטה וסיפרו שיש שם סבונים משומן יהודי ויש את האפר, כל הדברים האלה, אבל היום כמעט ולא מבקרים במקום הזה. התאריך שהתקבע זה התקבע על כ"ז בניסן,
ששוב, צריך לזכור, זה לא יום פרוץ מרד גטו ורשה. פרוץ מרד גטו ורשה, נכון, היה 19 באפריל, אבל זה היה ערב פסח, וערב פסח אי אפשר לעשות, רק ביום שהכנסת קיבלה את החור, ואמרה, בשנה זה 19 אפריל, יוצא קו זין בניסן. התקבע על התאריך הזה, והתקבע התאריך של ה-27 לינואר, שזה יום השואה הבינלאומי, שמבחינת האום זה יום לזכור את השואה הכללית, אבל מבחינתנו יש את התאריך שלנו שאנחנו צריכים לזכור את השואה הפרטית. תודה רבה לכולם ושבת שלום. מה העסקה של הממשלה בפרוצדורה המשפטית? אני מבין התייעצות בלתי פורמלית. הממשלה מתכנסת להתערב בהחלטה חנינה. בסוף זה חנינה, אבל גם חנינה זה עדיין סמכות שהיא שיפוטית. בן צבי פחד לקבל החלטה לבד. להתייעץ אני יכול להבין, אבל באופן רשמי ממשלה מקבלת החלטה ואין הפרדת רשויות. יש פרוטוקול אחר. לא סתם, יש פרוטוקול. חבר'ה, נחזיר את המכשירים בלי האוזנייה. גם להזכיר לכם, תירשמו לכנס הרביעי עוד היום, כי המקום במלון שבע החלטות הוא מוגבל. המקום בשבע החלטות מוגבל, אז מי שמתלבט לגבי הראשונה, בשני לינואר. יש גם הופעה של דוד עידו. לא יודע, הוא אמר ש...